בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים מדינת ישראל היא סמל לדמוקרטיה שתמכה ברומניה לאורך השנים בכל פעם מחדש, אמר סגן נשיא איגוד הקהילות היהודיות ברומניה סילביו וקסלר בהודעה שנשלחה לרגל יום העצמאות של ישראל. מדינת ישראל הייתה ונשארת סמל לדמוקרטיה, אומץ וחדשנות, מדינה שתמיד ידע להגן על כל אזרחיה בכבוד, וממשיכה לעשות זאת בכל מחיר. מדינה שעודדה ותמכה כל הזמן בחופש, במחקר ובפיתוח. לאורך כל התקופה הזו, השמחה, העצב, האושר ולמרבה הצער, לעתים גם כאבם של יהודים ברחבי העולם, שזורים בגורל מדינת ישראל, המדינה שתמיד עמדה בכל המבחנים, אמר הסגן. סילביו וקסלר ציין שמדינת ישראל היא בעלת בריתה קרובה של העם הרומני. אני רוצה להדגיש כי לאורך השנים, ישראל והקהילות היהודיות תמיד תמכו ברומניה, בהיותה בעלת ברית קרובה, ידידה, אמינה ותקווה של העם הרומני ושל ארצנו. במידת האפשר, אני מעודד אתכם לבקר בישראל ולגלות כיצד החלומות מתגשמים. מי ייתן ומדינת ישראל תמיד תקבל את ההכרה שמגיעה לה ואת השלום שהיא כל כך חפצה בו, אוסיף וקסלר. 72 שנים לאחר הכרזת העצמאות וכינון יחסים דיפלומטיים, שר החוץ של רומניה, בוגדנה אורסקו ייחל מזל טוב ושגשוג לישראל. אנו שואפים לשפר עוד יותר את שיתוף הפעולה הפוליטי, הכלכלי והתרבותי, כתב ראש הדיפלומטיה הרומנית. גם שגרירות רומניה בישראל ייחלה יום עצמאות שמח לכל אזרחי ישראל. לרגל חגיגות 72 שנה להכרזת העצמאות של ישראל, ישראל סבג, מנהל הג'יינט, ועדת ההפצה היהודית האמריקאית לרומניה, דיבר על יחסי רומניה וישראל. From... יש رומניה. לומר כי היחסים הדיפלומטיים בין רומניה לישראל מעולם לא הופסקו. הברית בין רומניה לישראל נמשכה לאורך הזמן. רומניה מעולם לא השתמשה בעלייה לארץ של יהודי רומניה כנשק פוליטי. 400 אלף היהודים שהגיעו מרומניה לישראל השתלבו מיד בחברה הישראלית. הם באו ותרמו והשפיעו בכל התחומים, ברפואה, במדע, בכלכלה. הם לא דרשו לקבל דבר ונתנו למדינה כל מה שהיה להם. בניגוד ליהודי רומניה, היהודים שבאו ממדינות אחרות, כמו אלה שהגיעו ממרוקו, הם ניסו והצליחו בשלב מסוים להקים תנועה פוליטית. יוצאי רומניה היו יכולים להיות מעצמה פוליטית בפרלמנט, אך הם מעולם לא צעדו בכיוון זה. תודה ליוצאי רומניה על עלייתם ועל תרומתם לפיתוח מדינת ישראל. השנה חוגגים את יום העצמאות של ישראל באופן שונה. בכל שנה חגגנו ביחד בחיק הטבע מסביב למהדורות ולגרילים. השנה כל אחד חוגג בנפרד. הפירוט של השנה יאחד אותנו מחדש בשנה הבאה. יום הולדת שמח. יום הזיכרון צוין ב-28 באפריל במעונו של שגריר ישראל ברומניה, דוד סרנגה. דיפלומטים של השגרירות התכנסו לחלוק כבוד לחללי ישראל ולקורבנות הטרור. 23,816 חיילים ו-3,153 אזרחים שילמו בחייהם את מחיר החופש ועצמאותינו. יהי זכרם ברוך, אמרו נציגי השגרירות. האגודה הציונית ברומניה כתבה כי יום הזיכרון בישראל נערך לזכרם ולכבודם של יותר מ-23,800 חיילים, אנשי כוחות ביטחון וחירום, קורבנות טרור, יהודים, נוצרים, מוסלמים ודרוזים. אנו זוכרים בהכרת תודה את כל אלה שנפלו בחזית המאבק על קיומה של מדינת ישראל. יהיה זכרם ברוך. אנו מודים ומתפללים למען הממשיכים במאבק הבלתי פוסק זה, הוסיפו נציגי האיגוד. <מגבלות> במגבלות שנוצרו בגלל קורונה וירוס, המשיך המכון התרבותי הרומני בתל אביב את הפרויקט המקוון קפנאו הלומנסקה. ב-30 באפריל 2020, חברי להקת הקלייסמרים בוקרסט הוזמנו להופיע ברשת. האירוע שודר בעמוד הפייסבוק של איצ'ר את תל אביב, כמו גם בערוץ היוטיוב הרשמי של המכון. קפנאו הרומנסקה שנערך ברומנית כלל מוזיקה ושיחה עם חברי הלהקה על אופן ההתנהלות של האומנים במהלך המשבר שנוצר בגלל סארסקוף 2 ועל ההסתגלות למציאות החדשה ועל תוכניות שלאחר תקופת ההסגר. להקת קלסמר בוקרסט הוקמה בשנת 2013 והיא מנוהלת על ידי המנצח בוגדן ליפשין. היא להקת הקלסמרים של איגוד הקהילות היהודיות ברומניה, פרויקט מוזיקלי שמנוהל על, על ידי סילביאן הורן. להקת קלסמרים בוקרסט מפתחה סגנון צבעוני מאוד, המשלב סגנון מודרני עם סגנון מסורתי, עם קולות ושירים אינסטרומנטליים מכל אזורי אירופה. הלהקה מבצעת שירים ברומנית, ביידיש, בלדינו וברוסית.